במשנה, במסכת פסחים כתוב, אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר בחורים ובסדקים. ידוע שלילה אחד לפני ליל הסדר, בערב שלפני 14 בניסן, אנחנו בודקים את החמץ, ואז אנחנו מכינים אותו כדי שנבאר אותו למחרת בבוקר. שואלים שאלה, מדוע כשהמשנה רוצה לתאר לנו את הלילה שבודקים את החמץ, באיזה מילים היא מתחילה? אור ל-14. אור ל-14, ברגע שאדם מתחיל לחפש את החמץ בתוך החורים והסדקים שבלב שלנו, כדי לבאר את זה, מיד נדלק אור גדול. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שאדם מתעורר לחזור בתשובה ולתקן את כל החמץ שיש לנו בלב, שהחמץ שיש לנו בלב מרמז על המידות הלא טובות, על תאוות מיותרות של העולם הזה, עצם העובדה של ההתעוררות שלנו זה אור גדול. לכן המשנה רומזת לנו את העניין הזה, שאור ל-14 בודקים את החמץ. איך בודקים אותו? באור הנר. נר זה נפש ורוח. זה כוחות המחשבה והרצון שיש לנו במחשבה ובהרגשת הלב. כשאנחנו מתעוררים לבדוק את כל המידות הלא טובות שלנו, מתעורר אור מאוד גדול. וכלל גדול אנחנו לומדים מזה. בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. כשאדם מתעורר לתשובה, מיד משמיים פותחים לו שערים מאוד גדולים של תשובה, וצריך לדעת כלל גדול. משמיים מסייעים לאדם. וכשאדם צועק מעומק הלב, אבא תעזור לי, אבא תציל אותי, הקדוש ברוך הוא שולח לו מלאכים ונשמות של צדיקים שיסייעו לו לחזור בתשובה שלמה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.